שנה נפתחת, ההצלחה מובטחת, שנה טובה נשלחת מהכיתה הכי טובה. תתחיל מעצמה, שנה האחרונה היא שנה רמה, אין עוד בית ספר כזה עם כיתה כמונו. אז בוא נשים את כל הילדים בצד ותכבדו אותנו פה אחד אחד, כי מה שמדבר ילדת שנייה זה כבוד ולחמניה. כאן פותחים נכון, הכיתה הכי טובה במזרח התיכון, 9 שנים זה לא בדיחה, נשארים פה עד סוף הצבא. יכולים עוד שיעורים, במיוחד עם אורינה ועם סבי ורותי, יהיה לכם הכי שווה. עמית תמיד המחנכת התמונה, תעשה את השנה הכי טובה, ועוד שנה נפתחת, הצלחה מובטחת, שנה טובה נשלחת מהכיתה הכי טובה. תצא עם העצמה, שנה האחרונה היא שנה רמה, אין עוד בית ספר כזה עם כיתה כמונו.